הגיע העת לספר את האמת כולה. הקרב לפני חורפים רבים כל כך. עולם בני האדם והיער כאחד. אש ושנאה יוקדת ללא גבול. היי, קוראים לי לוקאס? כתוב שמשלמים יפה? שלא תוציא את החיסכון עליי. אני זקן. מה אני צריך לעשות? תמצא את העץ עם העלה הזה. בני אדם? כאן? אני לא מאמין. תפסיק לקרקר על חוק היער. ומה אם הגיע הזמן לשינוי? אומרים שמאחורי הר האופל, נימפות המים ורוחות העצים יכולות לדגדג אותך למוות. אתה צוחק וצוחק ואז... נו, מה עצר אתכם? ארנבים? סלעים? שדוני היער? אני לא שדה, שמי מבקה. נסיכת היער. אני לא כל כך בטוחה שהוא חזר מהיער בידיים ריקות. כל בני האדם אנוכיים ותאבי בצע! אבל העניקו לי גם משהו שלא חשתי מעולם. הקסם היחיד שיש לבני האדם הוא אהבה. נו, תני לו לנגן! הנימפות ימצאו לו מסתור בטוח ביער! פיסה אחת כאן, פיסה שנייה שם...